לא קמת בבוקר, אמרת שאת חולה, שאת החניכים שלך לבד במשק? שאני המזכירה של הפנימייה הייתה צריכה לבוא להחליף אותך, ואת עוד מבקשת חמגשית? ברוב חוצפתך? בנים יקרים, גם אם קמתי בבוקר והיה לי 36.4 מעלות חום, זה נחשב? לא, לזה כבר הלכת למיון, שלא הגזימו. לגמרי נחשב, ומה זה בנים יקרים? מה אנחנו בצבא? אני המלך שלכם. בדיוק. Body's never dead until it hits the ground. I don't even think about you no more. You're lost and cannot be found. נו באמת, שמישהו יסביר לנו כבר את החוקות פה, אנחנו נצפור כל מיני פסילות וטעויות. די כבר! את לא יכולה להיות חולה כל הזמן. להבריז ממשק. לבקש חמגשית. לבכות מישיבות. להתלונן ולאכול בו זמנית. להשמין במשך השנה. לעשות שנאצים. והכי חשוב, את לא יכולה לבכות כל הזמן. אוקיי, נראה לי הבנו. אז רגע, אם יש לי 37.2 מעלות חום, זה אומר שאני לא חייבת לקום למשק בבוקר? אז עכשיו שהפקרתי את המשק, שאני שינשינית זבל, שאני חפשנית, קדמאית מסריחה. אבל הופה, פתאום אני מתכננת את התפאורה לכל השנה, יוצאת לפקלים עם החניכות, מעבירה פעילות קבוצה, כל החניכות מספרות לי את הסודות שלהם, אני שינשינית מטורפת. אבל הנה, שוב פעם נרדמתי ועשיתי שנץ בסלון, במרפסת, בחדר שנצים, בדולב, בחדר אוכל. פי, אני כמו פרינס, אף אחד לא מצליח להעלות אותי לקנטר, אני קשוחה, אני מפקירה, לא מתקרבים אליי בגלל הריח. אבל הופ, אני מחזירה קבלות להלמוש, אני שינשינית מוש, אני נשארת עד סוף הכיבוי האורות עם החניכות שלי, דודו אוהב אותי, דודו לא מסנג'ר אותי. פתאום בום, אכלתי את כל החטיפים בלילה, כעסתי עליך כי אני במחזור, אכלתי לחניכה שלי את כל החטיפים בלי שידע, נקרא לי הדגמח למרות שלא עבדתי, אני מחזיקה את הכפר על הידיים. עוד פעם הפקרתי את המשק, אני שינשינית מדהימה. אבל אוי, שכחתי את הלחמניות, הלחמניות יצאו טעים, כולם אוהבים אותי, זוועה, שינשינית זבל. אני מסריחה במשק, אני לא הולכת למשק, אני שוכחת את התפאורה, אבל עשיתי בזמן, שבת יש ליגת קדמה, לפחות לי היה שבת בנות, לא עושה כלום במשק, החניכים באים רק אליי במשק, אנחנו הכי חלשות, לפחות אותנו לא רצו לגייס, אני פשוט מושלמת. הקדמאים האלה מסריחים מהפה. אני שינשינית מחזיקה, תשאלו את החניכים, מי המין ששולט בכפר? בוא תראה את בנות השפד, אז בוא תראה שינשין, אתה לא יודע כלום. את כל הכפר החזקתי וגם את כל היקום, אז בוא תקשיב חמודי, אני משהו מיוחד, אותי לא מסנג'רים, לא דודו, לא אף אחד. שינשינית הורסת, שינשינית מג'נונה, שינשינית עובדת, לך תשאל פה כל אחד. שינשינית הורסת, שינשינית מג'נונה, שינשינית עובדת, לך תשאל פה כל אחד. בכל מקום אני עושה מצב רוח, מול המראה עושים לי פוזה די לנוח, עושים שוואזי על כפנו עוד ויכוח, אז תלך להתקלח, יעזור לך טיפוח, יאללה. אז בוא תראה שינשין, אתה לא יודע כלום, את כל הכפר החזקתי וגם את כל היקום, אז בוא תקשיב חמודי, אני משהו מיוחד, אותי לא מסנג'רים, לא דודו, לא אף אחד. שינשינית הורסת, שינשינית מג'נונה, שינשינית עובדת, לך תשאל פה כל אחד. שינשינית מג'נונה, שינשינית ישנונה, מחזיקת הקומונה, תבוא תשאל על כל אחד. היידה